היי, אתה, רוצה לצאת איתי? לא, למה שאני ארצה לצאת איתך? אז לפחות קרב פוקימונים? אם זה הרחיק אותי ממך, או סבבה? לא מבטיחה כלום. עדיין זה יהיה כיף לנצח אותך. גיגיפה, אני בוחר לך! גיגליפאפ? באמת. רדיקייט, גיגיפה, שיר! רדיקייט, סאונדה! גיגיפה, סירה כפולה! כן, הבנות מנצחות שוב! עצומה באופן מחריד לבוקר. הפוקימון האולטימטיבי שלי. לקסיות, סיו, מכת בראש! לא! לא! גיגיפה, חברי! גולדין, סט! פתח מים בסגנון יריקה! הפעם מהירה, לפני שתרק עליי שוב. טוב, לפי הזמן נחשב את התשלום שאת צריכה לי. בוא נראה. יריקה 30 שקל, פגיעה עוד 20 שקל, על כך שאת פקצה אני אוסיף לך עוד 50 שקל, ועל ההתחנפות הזאת שאת רוצה לצאת איתי אני אוסיף לך ככה בחינם 10 שקל בקטנה. עכשיו נכפיל את זה בכמות הדקות, שזה יהיה בערך כפול 10. כפול 10 שווה 10,000 פוקדולר.